מה באמת אנחנו צריכים בשביל להתחיל להרוויח כסף מערוץ היוטיוב שלנו? זה פשוט מאוד חברים, אני אסביר לכם. יוטיוב דורשים שיהיה לכם דבר ראשון 1,000 סאבים בערוץ ו-4,000 שעות צפייה. הרבה אנשים שאני פוגש ברחוב, אנשים שרוצים להתחיל לעשות יוטיוב, אומרים לי, what the fuck, מה זה מלא? 4,000 שעות צפייה, זה מלא. תירגעו חברים, תנשמו, זה לא הרבה בכלל, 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 בכלל. עשיתי חישוב פשוט, ובשביל להגיע ל-4,000 שעות צפייה, זה אומר שאתם צריכים לעלות לערוץ יוטיוב שלכם 24 סרטונים, שהם באורך של 10 דקות, פחות או יותר, במידה ויצפו את כל אורך הסרטון. תדאגו לכך שהסרטונים שלכם יהיו קולעים, מעניינים, ואולי בשלב הראשוני לפחות, טיפה ארוכים. אני בדרך כלל עושה ולוגים, אז אני תמיד דואג לכך שכל סרטון שלי יהיה מעל 10 דקות, כי אני מעביר הרבה תוכן ביום שלם, ואני עובר הרבה ביום שלם, אז אני מצלם את כל היום שלי, ובדרך כלל יוצא סרטון מעל 10 דקות, ואנשים צופים בכל הסרטון, או בחלקו לפחות. ולהגיע ל-4,000 שעות צפייה, חברים, זה שום דבר, זה כלום, באמת, זה סתם נשמע מספר גדול ומפתיע. אין בזה כלום, זה שעות צפייה. שימו לב, אני מדגיש שזה שעות צפייה. כמובן שאנחנו יכולים להתעקע גם על ה-1,000 סאבים, אבל זה גם לא כל כך מסובך, כבר דיברנו על זה בעבר, על איך אפשר בעצם להגדיל את כמות הסאבים שלכם בכל מיני שיטות וטריקים כאלה ואחרים. לגבי שעות הצפייה, זה לא מסובך בכלל. פשוט תמשיכו לעלות תוכן, ואתם תעברו את שעות הצפייה תוך זמן קצר. כמובן שאני ממליץ תמיד לעלות סרטונים ארוכים, כי זה הרבה יותר טוב, וככה תגיעו לזה יותר מהר. וגם בנוסף לכך, אתם תתחילו להרוויח כסף, כסף אמיתי. סכומים שנעים בין 5,000 ל-10,000, בין 10,000 ל-20,000, וזה, חברים, אתם יודעים, אתם, בשביל זה הגעתם לפה, אם אתם גם רוצים להיות יוטוברים / בלוגרים, זה הזמן שלכם להתחיל לעבוד. אני לא אומר שזה פשוט, אני לא אומר שזה קל, אני אומר שזה פשוט דורש זמן ועבודה לכל דבר. אני די בטוח שאף אחד מכם לא היה מסרב לקבל איזה 20,000 שקל לחשבון ככה בפתאומיות בסבבה שלו. תתחילו לעבוד, תתחילו לעלות סרטונים. 4,000 שעות צפייה זה כלום, 1,000 מנויים זה כלום. צאו לדרך.